אנחנו לחשיפה שלנו הערב, מה עושים קצינים בכירים בצה"ל, בהם אלופים בעיצומה של המלחמה. אבישי גרינצייג, אתה מפרסם ששורה של קצינים בכירים נועדים עם פרקליטי צמרת לקראת התחקירים על מחדל השבעה באוקטובר. נכון, אז פגישות בזמנים וגם במקומות פחות סטנדרטיים, תוך כדי מלחמה נפגשים בשעת לילה מאוחרת כדי שהלשכה לא תראה שהקצין נפגש עם עורך דין תוך כדי המלחמה, או נפגשים במשרד הפרטי של עורך הדין בתל אביב וכיוצא בזה, וגם במשרדי הסנגוריה הצבאית בשעה מאוחרת כשלא יראו. הסנגוריה הצבאית לקחה ולמעשה גייסה למילואים שורת פרקליטים מאוד מאוד בכירים שייצגו את אותם קצינים משלל תפקידים וחילות. ניקח לדוגמה את הסנגור עופר ברטל, היה מועמד לתפקיד פרקליט המדינה, שופט בית המשפט העליון, ייצג ממש אך לאחרונה בוועדת מירון, ועוד רבים וטובים. ז'ק חן, אנחנו יודעים, ייצג בעבר את ראש הממשלה נתניהו, ומעבר לכך גם מייצג היום את אלוביץ', ייצג גם הוא בוועדת מירון. ויוסי בנקל ממשרד שיבולת ייצג שורה של בכירים, ייצג גם בוועדות חקירה שונות עוד מלפני שנים רבות, ייצג גם בבדיקה של מבקר המדינה אז על כשלי צוק איתן, ייצג שם את הרמטכ"ל בני גנץ. דן אלדד היה ממלא מקום פרקליט המדינה. מעבר לכך, רועי בלכר, שייצג את ראש הממשלה אולמרט, ייצג את עד המדינה ארי הרו בפרשת 2000, עודד צבוראי ועוד רבים, כאשר מצד אחד דבר טבעי שאנשים רוצים ייצוג של עורך דין, אבל החשש גם של עורכי הדין הוא שברגע שנכנסים עורכי דין, אנשים כבר חושבים מה להגיד, מה לא להגיד, והתחקיר המבצעי שלא מחפש אשמים, הוא כן כבר כל אחד מנסה להגן על עצמו, כאשר הוא מבין שכל מה שהוא יגיד בפועל ישמש ביום מן הימים לוועדת החקירה, שזה רק עניין של זמן עד שהיא תקום. כן. אבישי, תודה רבה על הפרטים האלה.